מנהרת הטרור הגדולה ביותר שהותרה בעזה נחשפת. נועם אמיר, אנחנו איתך עם הפרטים על הדבר הבלתי נתפס הזה, על רקע התמונות האלה. מה חשף צה"ל, נועם? לא רק מנהרת טרור, זו תשתית טקטית מבצעית שבעצם בה הפיקוד הבכיר של חמאס מנהל את המלחמה. אנחנו מדברים על מנהרה שעד כה, הצליח צה"ל לחשוף את האורך שלה, מדובר ב-4 קילומטרים, כלומר ממעבר ארז, 400 מטרים מהיישובים שם, ועד ג'באליה. העומק שלה... רק ניתן את הירות גם בהתאם לתמונות, נועה. מה שאנחנו רואים עכשיו זו בעצם דלת הדף. נכון, זה דלת בתוך המנהרה. מפקדה. אבל עוד לא ראינו כלום. אנחנו תכף נראה עד כמה אפילו רכבים יכולים לנוע בתוך התוואי של המנהרה הזאת. זה, כן, בעצם, זה בעצם מעבר של אחת ההסתעפויות שלה. היא בעצם מבוססת על ציר אחד ראשי, וממנה יש מה שנקרא מחלפים שיוצאים לכל מיני מקומות. גם מפקדות, פה אתה יכול לראות שיש לה אפילו המשך של עומק. אגב, בעומקה היא יכולה להגיע במקומות מסוימים עד 50 מטר, מי שמבין בזה, זה אומר שזה נושק למי תהום, אגב, מתחת למכשול שצהל בנה. העומק של המכשול לא אמור להגיע למקומות האלה. ואולי החלק הכי מעניין והכי מרכזי בה זה שהיא בנויה בצורה כזאת שאפשר לא רק לנהל בה את החיים מתחת לאדמה לפרק זמן מאוד ארוך, אלא גם לנהל מלחמה באפקטיביות מאוד מאוד טובה. כי אתה רואה שיש בה תשתיות חשמל פשוט יושבות היטב שם, וטלפונים, וביוב, ויש מקלחות, ויש שירותים, ויש את אותן דלתות עדף שאתה מראה, שבעצם המטרה שלהם... שזה, נועם, מפוצץ, דבר מדהים, כי מה שאנחנו רואים כאן זה בעצם מכונת החפירה ששימשה לצורך חפירת המנהרה הזו. כן, מה שראינו קודם. הם לומדים בעצם את השיטת העבודה הזאת באמצעות סרטונים ביוטיוב שמופצים בבניית מנהרות בסין. אגב, זה דומה מאוד כשאתה מסתכל על זה, כשאתה נכנס, אני הייתי במנהרה הזאת ביום שישי, כשאתה נכנס פנימה זה מאוד דומה למה שאנחנו מכירים במנהרות הכרמל, גם בגודל, גם בצורת הבנייה, רק שהם מדפנים אותה בצורה קצת יותר, בוא נאמר כזה, עבודה ערבית, אוקיי, בשביל להבין את זה. בטון והכל מסודר שם. אתה רואה ביציאה רשתות ברזל. מהסיבה מאוד פשוטה, בגלל שהיא מאוד מאוד עמוקה, והתחתית שלה היא חול, רכבים ואופנועים שנוסעים בה ורוצים בעצם לצאת, לא יכולים בגלל התלולית הזאת. מה שהם עשו, הם בעצם מייצרים שם תשתית של ברזל שמונעת מהצמיגים להחליק. פה אתה כבר יכול לראות את הירידה אליה. כמו שאתה רואה, ירידה חדה מאוד. שזה כבר תוואי שכלי רכב יכולים לנוע בו, נכון? מה שאנחנו רואים עכשיו. נכון, זה המטרה שלהם, בעצם מכאן אמורים לצאת אלפי מחבלים. אנחנו גם תכף נראה ממש מאוד. תנועה של כלי רכב שם, נכון, של מחבלים. גבוה מאוד, כן. זה רחב מאוד, יש צינור גדול מאוד בתקרה, הוא נמצא יותר בצד השני של התמונה, שרואים אותו שהוא בעצם מחובר למחולל חמצן, כדי שאפשר יהיה גם לנשום בתוך המנהרה, וכאן בעצם אתה נכנס לשלב הבטון שלה, אתה יכול לראות שהיא יצוקה היטב, יש לה קשתות מבטון שבנו אותם במפעלים, זה לא משהו שבונים בתוך המנהרה. הצינור אגב שלמעלה זה הצינור שאני מדבר עליו, שמוביל את החמצן. כן. והדרך משם ארוכה, ארוכה ולא כל כך מפותלת, כמו שאתה יכול לראות כרגע על המסך, את האורך שלה. עכשיו, מסתכל פה על מעבר ארז, אתה מדבר בעצם על פועלים שבנו תשתית טרור, להוצאת אלפי מחבלים. אלפי מחבלים לאן? במעבר הומניטרי שבו שירתו חיילים שהתפקיד שלהם היה להכניס את הפועלים ואת האנשים החולים לסייע להם להיכנס פנימה. אתה יכול לראות עכשיו פה תמונות של מה שצהל בעצם צילם, אותה משאבה שמייצרת בעצם את שאיבת החול והפינוי שלו, מדרגות, מקלחת, שירותים, ממש אפשר לחיות שם, יש שם טלפונים, אתה רואה בלוני גז כדי להכין אוכל, דלתות עדף. ועומק, עומק ורוחב, ואתה יודע מה הכי מדהים, אמיר? תסתכל את הרוחב של המנהרה, תראה מה זה. זה לא נורמלי, זה... לא, חלק מהתיעוד שאנחנו רואים פה, חלק מהתיעוד שאנחנו רואים בו, אולי לא התעכבנו על העובדה הזו, אבל הוא גם תיעוד תוך כדי הבנייה של המנהרה. כלומר, יש כאן דברים שצהל השיג אותם, אני יכול להניח, במסגרת מודיעין, כמובן. אז בוא נגיד כזה דבר. כן. כגודל המנהרה, גודל המחדל. כי צהל לא מכיר את המנהרה הזו. הוא מגיע למלחמה שהוא לא מכיר אותה, הוא לא יודע עליה, אוקיי? שאני אתן לך את השם קוד שלה לפני 3 שנים. 400 מטר מעבר ארז השם. יש לה שם קוד. רגע. שאני אתן לך את השם קוד שלה לפני 3 שנים. רגע, חברים. אתה מדבר על מנהרה אחרת, לא על זו. אתה מדבר על מנהרה אחרת, לא על זו. אבל נועם, כשאני מדברים פה על עיר תחתית. לא ידוע עליה. רגע, חברים, תכף נפתח את זה לדיון. שנייה אחת, רק תנועה נשלים. אני הייתי במנהרה הזאת ביום שישי.
ושאלתי את הקצין שתדרך עליה, והוא אמר לנו שלא ידעו עליה. לא ידעו, לא להטיל דופי לא ידעו את הסדר גודל לא שלה. לא ידעו עליה. ידעו על התוואי כמעט בצורה... יש מנהרה ליד שידעו עליה, את המנהרה הזו לא ידעו עליה. תכף הפאנל לא יגיב לעניין הזה. לא רק שלא ידעו עליה, אבל רק כדי להשלים את הדברים. במקרה. אוקיי. ממש כך, במקרה. כלומר, המנהרה הזו נבנתה להיות החלק הכי התקפי של המבצע הזה שלהם. בסופו של דבר בכלל לא השתמשו בה, כן? כי אני חושב שאפילו הם לא האמינו שאפשר להיכנס בכזאת קלות לתוך שטח מדינת ישראל, באמצעות אופנועים, באגרים ואפילו פלאחים. אוקיי.